שלום לכולם, כמובן וואג'י פיפה, וברוכים הבאים לסרטון. זה לא יהיה סרטון כאילו ממש ארוך, אני בא בעצם להודיע לכם. אני רוצה לעשות Q&A ראשון בערוץ. סוף סוף אני רוצה לעשות Q&A נורמלי, ואתם מוזמנים לכתוב לי שאלות שאתם רוצים לשאול עליי בתגובות. ויש לכם 3 ימים או 4 ימים, ואז אני אענה לכם עליהם. אז מקווה שתשלחו שאלות ואני אראה אתכם בסרטון.